אתה לא תקפוץ אותי, לא תקבל את זה. נה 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 נה. תתפוס אותי, ועכשיו אתה קבל את זה. התחפושת הזאת היא בסדר, אני חושבת. Yeah.
יודע מה? אני חייבת להכיר לך את הדוב שלי. דוב! תראה מה מצאתי ליד הדלת שלנו. למישהו כאן יש אוזן מוזיקלית. אז זה מישהו. כן? נצטרך לדגור עליו. ודוב, אתה צריך להיזהר לא לשבור את הביצה הזאת. ואתה שם בפנים צריך לשבור את הביצה מבפנים ולצאת. אני כבר חוזרת וכבר הולכת ושוב חוזרת. טובים בזה. אולי תנגן קצת. אבא! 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 אז ככה הופכים להיות אבא. נאכל עכשיו, אנחנו נאכל עכשיו אוכל טוב. לא, ילדים לא אוכלים אוכל כזה. לא, ילדים לא אוכלים אוכל כזה. מה? זה לילדים? זה מה שילדים באמת אוהבים לאכול. אבא! או, כן! הפינגווין הקטן. איזה חול שורף. דוב, הוא הולך ומתחמם. צריך לקרר אותך מיד. להתכונן? יש אישור להמראה! יופ!
תהיה עצוב, הוא יחזור לבקר אותנו.
החלל החיצון, כן זוהי תחושת ניצחון. נביא מתנות לכל החברים, כוכבים טנטנים מאירים. נביא מתנות לכל החברים, כוכבים טנטנים מאירים. ואולי עכשיו נוכל לעזור לך. כוכבים טנטנים מאירים. תפסיק לדחוף אותי! אני ראשונה! וזהו! מתכננים לברוח לאיזשהו יער ממש רחוק? למקום שבו שלושת הדובים צוירו. אז אתם ציירתם אותם בצבעי המים? אקספרסיוניסטים? אימפרסיוניסטים? אז אני אבוא איתכם. אני בעלת הבאה מלאה ותמיד מעוררת השראה. הנה! תראו, אני אמנית מיומנת, מלאה בסיכות. לא! שלא תעז! אתה אפילו לא יודע כמה אני חזקה! אני גמישה, חסונה, ומתאוששת במהרה! אני כן ועשיתי את זה! הרמתי משקולות כבדות, ובין רגע... והדבר הכי מדהים בי הוא שלא משנה מה אני עושה, אני אף פעם לא מתעייפת. פעם אני עקפתי את העולם כולו וחזרתי, אפילו לא עצרתי. אתה יודע מה אני עשיתי? וואו, וואו, וואו. נכנסתי לתוך הנעליים, וכפות הרגליים שלי נפגעו.
הצליחו להיכנס פנימה. לא, כמה ביקטות של אינדיאנים אני לא בשבילי. אתה ראית את הפירמידות במצרים העתיקה? העיצוב המפורסם שלי. הארמון הזה שלי. בפריז, במוזיאון הלובר, אני דגמנתי בשביל היצירה הזאת. עוד זה מצחיק. אם אתה היית מדגמן, הדיוקן שלך בסופו של דבר היה נראה כמו ריבוע, כן, הריבוע השחור. ואני מקור אינסופי שנותן השראה ללא הפסקה. שקר מעכשיו. אנחנו צריכים להשתמש בדמיונות הנפלאים שלנו. אז כבר סיפרתי לך את הסיפור שבו אני טס על הירח כשאני רוכבת על כדור תותח? ושוב, אף אחד לא כאן. אני משועממת. למה הוא מתגנב ככה? הוא פוגש מישהו בתחנת הרכבת? מעניין מי זה. וואו, איזה חמודי!
אני יפה יותר מתמיד. מתי הגעת? איך הייתה הנסיעה שלך? אולי מישהו צריך להכיר בינינו? אילו נימוסים יש לך. אתה יכול לקרוא לי, פשוט קרא לי משה.
טובים, דוב. חבל שהוא לא יכול היה להישאר. גבירותיי ורבותיי, וזה העדכון האחרון להיום, ערוץ החדשות. יא, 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 צחק, ליצן, תצחק, על אהבה שנשברה. תצחק על הצער שירעיל את ליבך.
טוב בכלל. לא תודה. עדיף שפשוט נשאר כאן. לישון? בלי סיפור אגדה? совещании политического консультанта. Лотов. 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 О, это мама с мишамем. בסיפורי אגדות פה. דוב! תדליק את האור!
עכשיו, שום סיפור אגדות מפחיד לא יביל אותי. באלבום. או, אלו תמונות נחמדות. עכשיו אני אדע אילו חוויות עברת בקרקס. אל תריב עם ילדה קטנה. אז תזכיר לי שוב מי אתה? טריק מגניב אנחנו עושים!
לעשות את זה! וגם את זה אנחנו יכולים לעשות! הופלה! ואפילו גם את הטריק המסובך הזה! המופע הגדול בעולם חוזר לבמה. מהרו ללכת לראות. ושלעולם לא תלך לאיבוד. כזה טריק נחמד הולך לו לאיבוד. אולי צריך לנזר אותך לשניים. וואו! אני אהיה בקרקס! וואו! אני אכתוב לך בסיבוב ההופעות שלי! תכתוב לי גם כשאני בסיבוב ההופעות שלי! הקרקס שלנו חסר ליצן! המוזר הזה שאתם משחקים כאן. אז, אילו מהלכים עושים כדי לנצח? אני מאוד אוהבת את הדמויות האלה, ואת החיילים, ואת סוסי הפוני. קטן שלי, יפ, יפ ויפ. מהר, מהר, פוני קטן שלי, יפ, יפ ויפ. Yeah.
הקטן שלי. נלך לישון עכשיו. עוד משחק? ויאפ, ויאפ, ויאפ. כן, אולי כדאי שלא נשחק בזה יותר. שווה הדוב תצפו, זה ממש פשוט. עכשיו נס...